חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך. מה קורה? פתיח. היום אני, בן דוד שלי דור ובן דוד שלי יובל טרדנו חטיפים רוסיים. בואו נתחיל. חזרתם מהפתיח. בואו נתחיל. טוב, דור, תביא. זה נעים. זה המיקרופון. תביא את החטיף הראשון שלנו. מתחילים במבה רוסית. זה סוג של במבה טאפו צ'יפס. זה במבה. במבה מתירס. אוקיי, בואו נריח. אוי, יש לזה ריח... יש לזה ריח של נוד תירס. טוב, אני ראשון. אומייגאד, זה ענק. חייב לאכול את הכל. אוי ואבוי. צריך לאכול הכל. רגע, אני אתן ראשון. אני אתן ראשון. לא, לא צריך. זה רוסים. רק היפנים. מה אתה עושה? אמרתי אני ראשון. זה טוב. אוי ואבוי. אומייגאד, זה דוחה. טעים, מה אתה רוצה? זה דוחה. אומייגאד, כמעט הקטי. זה אווירי. זה דוחה, אבל זה ממכר. זה מתוק, אין לזה טעם של במבה, אין לזה טעם של צ'אט. הקטי זה הדבר הכי דוחה בעולם. תאמין לי, יש יותר גרוע. מה את עדיין אוכלת את זה? זה משקה אגס, מנגו וסוכר בכמות גבוהה. אגס מנגו, סבבה? בתות. אוקיי. אני תואמת ראשון. לא, את אף פעם לא תואמת ראשונה. מה הבנת? מה זה לא פייר? סרטון שלי, אני תואם, מה... בוא נטעם את זה. טעים, אני אוהב את זה. זה סוג של ספרינג מנגו, מה יש לך? מה יש לך? זה הדבר הכי טעים בעולם. זה טעים. נכון זה טעים? זה בטעם של תרופה. זה טעים, זה בטעם ספרינג מנגו, אומייגאד. מי שמכיר את התרופה של הסירופ הזה, איך אותו טעם לא לקנות. איך קוראים לזה אבל? לא יודע, זה משהו ברוסית. לחטיף הבא. משהו אקסטרימום. טוב, זה פשוט... זה אמור להיות חריף. צ'יפס חריף. תראה. למה גמרת את זה? זה צ'יפס חריף. צ'יפס חריף. קרינג' רצח. ואיך פותחים את זה? אני יודע. תעשה בשיטה של הגומי. תסתכלו, אני מלמד אתכם שיטה. אתם לוקחים את הקצה הזה. תראה להם. אתם לוקחים, הופה, נפתח. מה אחי, אתה גאון? מה זה, מי המציא את זה? איזה חריף אני תביא קצת. וואי, זה אחד הטעימים נשבע, זה כמו קראנץ' מקסיקני, מכירים? וואו, זה אחד הטעימים. אני מסכים. תקרבי, לא רואים אותך כמעט. יופי. מה אומרת? אני הולכת לרוץ פה בבית עכשיו. הנה, אתה אוהב את הבמבה הזאת? קח אותה. אני בסדר, זה מהרצפה. החטיף הבא שלנו? זה אותו דבר, רק עכשיו לא. בטעם שרימפס. תביאי כבר! זה בטעם שרימפס. זה אותו סוג של מה שטעמנו מקודם? זה בטעם שרימפס, אני איך. אוי ואבוי, תפתח את זה. זה כשר, כן, זה כשר, לא לדאוג. חייב לאכול את זה, מה אתה עושה? We are okay. קאט! חברים, חזרנו. אחרי האבל הנוראי שהיה לנו פה. יש לזה ריח דוחה של דגים. מה את עושה? עוד פעם, יובל, עוד פעם, באמת. הנה, יש לזה ריח דוחה של דגים. יובל זה כמובן... אל תתאמו עדיין, רגע, 3, 2, תמותו. זה בסדר, זה לא דוחה, הריח של זה הרבה יותר גרוע, אני לא מבין מה הם רוצים, זה בסדר? זה בסדר לגמרי. היינו צריכים להביא אבל שקיות הקאה. אני אלך להביא. אוקיי, בוא נביא את החטיף הבא. זה בטעם בייקון, זה פשוט טוסטונים בטעם בייקון. אוקיי, זה אינו מכיל בשר, גבינה, קוויאר, נקניק, פטריות, דגים וסרטנים. זה אומר שזה לא מכיל באמת בייקון. זה כשר, כן. קאושר. עכשיו, תיזהרו לא להזיז אותי. אוקיי, בוא נריח. אוי ואבוי, יש לזה ריח של צ'יטוס חולה. זה נראה כמו קרוטונים האלה שאתה קונה בסופר? כן, יש לזה ריח של צ'יטוס חולה. בדקת את התוקף? התוקף בסדר גמור. אני סותם את האף, אני פשוט סותם את האף ומכניס את זה לפה. זה בפעם בסדר. אין לזה טעם, הריח של זה דוחה, הטעם בסדר גמור. כן, זה לחם פשוט. זה כמו קרוטונים. וואי, הריח של זה מגעיל. אוי, לא דירגנו. החטיף של הבמבה? 1. אני כמעט קטי. 1. החטיף השני של החריף? 6. 6.5. החטיף שנשפח לנו של השרימפס? 1. 0. -18. והחטיף שעכשיו אכלנו? 4. 4. זה לא דוחה, אבל זה בסדר, זה בסדר. אם אתה סותם את האף זה
100. אותו דבר, רק בטעם קוויאר. קוויאר. ואין בזה קוויאר, אין בזה את הדברים שהיו מקודם. קוויאר זה קאושר. קוויאר זה ביצי דגים. קוויאר זה קאושר, אל תדאגו. חבר'ה, אני מקווה שנשרוד אחרי הקוויאר. אני מוכן לרוץ להקיא. יש לך פה שקית הקאה, למה הבאנו את זה? כן, כי אני לא רוצה להקיא באותה שקית. יש לזה... וואו! יש לזה ריח מה של אתם דג שואלים כזה הרבה מת. כסף? סותם את האף ואוכל. סותם את האף. אני הולך להקיא אחרי זה. יצא לי אחד קטן. אפס להקיא. איך, זה דוחה. זה הולך לפח. איך. איך, יש לי כבטן. מתחיל לכאוב לי הראש, הבטן, מה לא כואב לי? כואב לי הארנק שהוצאתי על זה כסף. מה יש לך לומר על החטיף? לך קיבילימט. אני מסכים איתו ב100% הסכמה. מה את שותה מהקנקן, יד? אין כוסות, שותים מהקנקן. אין כוסות? אין כוסות. טוב. יאללה, מוכנים? לחטיף הבא? רגע, לא דירגנו את זה. חטיף אחר... לא דירגנו את זה? מינוס מיליארד. אפס. מתוך. והחטיף הבא הונגרי. זה מנה חמה של פירה. ואנחנו נחליף מקום, כי לצערנו אנחנו לא יכולים לאכול את זה כאן, כי זה ילכלך בטירוף את הספה. כפיות, מה את עושה? חכי, את ממהרת, יש לנו צופים, יש לנו אתכם. לא, אני די בטוח שאין לנו אתכם, יאללה. אוי ואבוי, זה מריח רע, זה מריח נוראי. יובל די. רגע, חתיכות מגעילות כאלה. זה חם. תאכל כבר. את המיקרופון. אני בחיים לא אגע בזה יותר. אני גם לא, אוי ואבוי. רגע, לא דירגנו את המיץ. כמה מיץ? מיליארד, באמת. מיליארד מ10. 502. דור אומר 2. איך? 502. נסכם שהכל היה מגעיל חוץ מה. המיץ זה החריף. בהתחלה אני באמת כמעט הכיתי. עכשיו כולנו ירקנו את זה לתוך הפח פשוט. זה היה דוחה. תכתבו לי בתגובות איזה... לייקים. אנחנו עושים חלק. 50 לייקים ואני עושה עוד חלק של חטיפים. אני גם... יפנים. ברור שאני אעשה עוד חלק גם בלי 50 לייקים, אבל תציעו רעיונות בתגובות. יאללה ביי.